בעזרת השם נלמד היום, נתחיל ללמוד היום תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה רפ"ב. התורה נקראת הזמרה לאלוהי בעודי, ועל התורה הזאת רבנו אמר שכמעט יהיה בלתי אפשרי לעבור את כל הניסיונות, כל הבירורים שלפני הגאולה בלי התורה הזאת. יותר מכל התורות, מכל העצות שרבנו דיבר, הוא הדגיש מאוד את החשיבות של ללכת עם התורה הזאת. מה הכוונה ללכת עם התורה? ללמוד אותה זה לא תורה קשה ללמוד, אבל לקיים אותה זה התורה הכי קשה לקיים. הלכה למעשה. התורה למעשה זה תורה שנקראת, ככה מכנים אותה, שמירת העיניים. מה זה נקרא שמירת העיניים? בשמירת העיניים יש שתי בחינות. דבר ראשון כפשוטו, לשמור את העיניים. אבל יש עוד שמירת עיניים, שזה התורה הזאת, לשמור את העיניים מעין לא טובה, מעין רע. להשתדל לראות איך אנחנו זוכים לעין טובה. כי כל התורה הזאת, רבנו מלמד אותנו את היסוד, עין טובה. מה זה עין טובה? אז רבנו מתחיל את התורה, והוא אומר לנו מיד, מה זה עין טובה? דע, כי צריך לדון את כל האדם לכף זכות. ואפילו מישהו רשע גמור, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו המעט אינו רשע. ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב, ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות, ויכול להשיב אותו בתשובה. וברגע שאנחנו מסתכלים אחד על השני בכף זכות, על ידי זה אנחנו מחזירים אחד את השני בתשובה. ואפילו מישהו כמעט ואין בו שום דבר, דבר טוב, עם כל זה תחפש ותראה בו איזה נקודה טובה אחת שעדיין. כן, עכשיו הוא גונב, שודד, יש לו את הרשת לסחר סמים הכי גדולה באזור, אבל תראה שעדיין הוא עוזר למשפחות בשבת. הכרנו יהודי כזה, שהיה לו, איפה באזור שהוא היה גר, היה לו את הרשת סמי באמת הכי גדולה, אבל הוא היה מחזיק משפחות בשבת, סלי שבת. אז מה רבנו אומר? פה רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. זה שהוא, אם הוא גונב וכן הלאה, לא צריך ללמד עליו זכות בנקודה הזאת. מה נגיד, לא כל כך נורא לגנוב? רבנו לא מסכים עם זה. לגנוב זה שלילי. אלא רבנו אומר לנו דבר אחר, נקודה אחרת. רבנו אומר, אבל תחפש ותשתדל מאוד לראות שעדיין יש לו דברים שבהם אתה יכול לראות את הנקודות הטובות שלו. יש בו דברים טובים, ויש חשיבות מאוד גדולה לראות את הטוב שיש בו. ועוד דבר שרבנו אומר בזה, דבר שצריך להבין את זה. אומר, ועל ידי שרואים בו דבר טוב, באמת מעלים אותו מקו חובה לקו זכות, ועל ידי זה הוא יחזור בתשובה שלמה. צריך להבין קצת את דברי רבנו, מה רבנו מתכוון בזה. אבל לפני זה, נגיד איזושהי הקדמה קצרה לכל היסוד של התורה. חז"ל דנים בשאלה. מדוע נחרב בית המקדש הראשון ומדוע נחרב בית המקדש השני? והם מגיעים למסקנה ידועה וברורה. בית המקדש הראשון נחרב בגלל שהיה שלוש עבירות החמורות שנקראים גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. עבירות מאוד חמורות, עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, ודאי זה עבירות מאוד חמורות. נחרב בית המקדש הראשון. בית המקדש השני על מה נחרב? על שנאת חינם. ככה חז"ל בדקו את זה, חקרו את זה לעומק הדבר והגיעו למסקנה הזאת, שזה היה הסיבות לחורבן שני בתי המקדש. במקום אחר, חז"ל אומרים דבר שהוא קשה קצת. מה הם אומרים? בית המקדש הראשון שנגלה אבונם, מה הכוונה נגלה אבונם? ידוע מה הסיבה, איזה אבון גרם, איזה אבונות גרמו לחורבן בית המקדש הראשון, לכן נגלה קיצם. מה הכוונה נגלה קיצם? היה נבואה מישעיהו הנביא, הרבה שנים לפני שנחרב בית המקדש, שעתיד בית המקדש הראשון להיחרב, עתיד להיחרב, אבל כל החורבן יהיה רק 70 שנה. הייתה נבואה מפורשת על הדבר הזה, כולם ידעו את זה, גם הגויים, גם עם ישראל, כולם ידעו שבין בית המקדש הראשון לשני יהיה רק 70 שנה. זה הכוונה של חז"ל, נגלה אבונם, נגלה קיצם. ידעו שכל הגלות תהיה רק 70 שנה. בית המקדש השני לא נגלה אבונם, לכן לא נגלה קיצם. השנה הזאת אנחנו כבר 1948 שנה.
אחרי חורבן בית המקדש השני, אנחנו עוד לא יודעים מתי ייבנה בית המקדש השלישי. על זה אומרים חז"ל, בגלל שלא נגלה אבונם, הסיבה שנחרב בית המקדש, לכן גם אנחנו לא יודעים מתי ייבנה בית המקדש השלישי. כך אומרים חז"ל, לכאורה זה מאוד קשה. מדוע? כי הרי לפני רגע אמרנו בשם חז"ל, שהסיבה שבית המקדש השני נחרב זה שנאת חינם. אז אנחנו כן יודעים מה הסיבה לחורבן. איך חז"ל אומרים לנו, במקום אחר, אותם חז"ל שאמרו שבית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם, במקום אחר אומרים, לא נגלה אבונם, לא ידוע מה סיבת, מה סיבת החורבן. לכאורה זה קושיה, קושיה על חז"ל, לכאורה, סותרים את עצמם. אבל כמובן שהקושיה זה לא סתירה, אלא צריך להסביר את זה. נכון שחז"ל אמרו לנו, שבאבון שנאת חינם נחרב בית המקדש השני. מה שהם אמרו לא נגלה אבונם, הכוונה היא שתי דברים יש בזה. אנחנו בעצמנו לא מבינים את עומק הקלקול שיש בשנאת חינם. עד איכן מגיע שנאת חינם, לנו זה לא ברור. אנחנו לא משערים ולא משיגים בדעתנו איזה חומרה יש בדבר הזה של שנאת חינם, שזה יותר חמור מגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה הכוונה של חז"ל, לא נגלה אבונם. לא נגלה לנו עומק עניין האבון. זה פירוש אחד. פירוש שני, לא נגלה אבונם, לא נגלה לנו עד כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על שנאת חינם. שהקדוש ברוך הוא אומר, הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא אומר, אפילו אתם עושים עבירות, אבל אם אתם באהבה אחד עם השני, אני לא יכול לעשות לכם שום דבר. לכן כתוב, שבתקופת שאול המלך, עם ישראל היו צדיקים, היו מלחמות והיו מפסידים גם במלחמות. בתקופת אחאב, היו עובדים את כל העבודה הזרה שהיה בעולם. אחאב, היה לו אישה, קראו לה איזבל, והכניסה בעם ישראל, כל עם ישראל עבדו עבודה זרה בגללה, בגלל איזבל, ואחאב הלך איתה, חיזק את הדבר הזה. אומרים חז"ל, ומעולם לא, כמעט לא היו מלחמות, ואם היו מלחמות, תמיד היו מנצחים. איך זה יכול להיות? חז"ל שואלים את השאלה הזאת. איך זה יכול להיות? אומרים חז"ל, למה? לא היו מדברים לשון הרע. אחאב היה אומר, אתם רוצים לעשות עבירות? אני מרשה לכם לעשות את כל העבירות. מי שידבר לשון הרע יקבל מכות. על זה היה מקפיד אחאב. אומרים חז"ל, שמעולם לא ניצחו את צבא אחאב, כל ימי חייו לא ניצחו אותו. כל זה למה? מדוע לא ניצחו אותו? כי היו מקפידים על לשון הרע. לא לדבר לשון הרע אחד על השני. זה עוד גילוי עד כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על הנקודה של בן אדם לחברו. איזה הקפדה יש לקדוש ברוך הוא. זה אנחנו לא משיגים, אנחנו לא מבינים. עד כמה מקפידים בשמיים על הדבר הזה, עד כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על הדבר הזה, וזה מה שחז"ל אומרים, לא נגלה אבונם. לא נגלה לנו, אנחנו לא, הכוונה, לא נגלה לנו עומק עניין של השנאת חינם. מה זה שנאת חינם? אומרים חז"ל, שנאת חינם זה לא שעכשיו ראובן הולך לעשות דברים לשימון בגלל שהוא שונא אותו. זה ודאי שזה שנאת חינם. אבל יש הרבה הרבה יותר, יש בזה דקות, יש בזה נקודות פנימיות הרבה יותר. אומרים חז"ל דבר נורא מאוד. כל הרגשה של קנאה, שנאה, הקפדה, כעס, שיהודי מרגיש על אחר, זה כבר נכלל בגדר של שנאת חינם. ועל זה לא נכרב, על זה לא נבנה בית המקדש השלישי. כולנו שואלים, רוצים שתהיה גאולה. הקדוש ברוך הוא דוחק אותנו, לצעוק אליו מעומק הלב שתבוא הגאולה. אנחנו רואים היא מתעכבת. שואלים את השאלה, על מה מתעכבת הגאולה? מה הסיבה שמתעכבת הגאולה? כל העיכוב של הגאולה צריך לדעת. זה אך ורק בגלל המידות הפנימיות האלה. לא שאנחנו מרביצים אחד לשני או יורים אחד בשני. אם האדם מרגיש בלב, עדיין הוא לא מוציא את זה בפה, הוא לא מדבר עם אף אחד, הוא צדיק, הוא לא מדבר על זה עם אף אחד בחוץ. אבל אם עדיין אדם מרגיש בלב קנאה, שנאה, הקפדה, כעס, על אחד על השני, כל עוד אנחנו נמצאים במצב הזה, אומרים חז"ל, זה עיקר הסיבה שהגאולה מתעכבת. כל כך עמוק הנושא הזה של הבן אדם לחברו. לכן, שאנחנו מתבוננים, בפרט עכשיו, זה כל השנה, אבל בפרט בשלושת השבועות, עכשיו אנחנו עוד שבוע וחצי, תשעה באב, אנחנו בעזרת השם לא נצום השנה. בתשעה באב בוודאי לא נצום, אבל בעזרת השם גם לא ביוד באב לא נצום. נאכל כבר כבשים ועיזים בבית המקדש בעזרת השם. אבל, כשאנחנו מתבוננים, בשלושת השבועות,
מה אנחנו צריכים לעשות, מה עלינו לעשות, כדי לקרב את הגאולה, לפעול, גם לקרב את הגאולה וגם שהיא תהיה ברחמים וחסדים, צריך לדעת, היסוד הגדול ביותר, היסוד הגדול ביותר זה לתקן את הנקודה של שנאת חינם. לתקן את שנאת חינם, מה מתקן את שנאת חינם? אהבת חינם. היום זה מאוד קשה, מישהו אמר לי אתמול, שהיום אף אחד לא מוכן לתת שום דבר לשני בחינם, אפילו לא שנאה לא מוכנים לתת בחינם. כל שכן לא אהבה בחינם. אז הבחינה הזאת, הנקודה הזאת, כל התורה הזאת רבנו למעשה, תורה רשפי ב', רבנו מלמד אותנו את הדרך, איך מתקנים את השנאת חינם. זה תורה של תיקון, תיקון בחורבן בית המקדש השני, תיקון של שנאת חינם. דבר ראשון, בכל דבר ודבר ברוחניות, יש סור מרע ועשה טוב. מה הסור מרע של השנאת חינם? זה שאנחנו נזכה לעבוד, ותכף נראה איך, שנזכה לעבוד על המידות הפנימיות שלנו, של המחלוקת, של הקנאה, של השנאה, של הכעס ושל ההקפדה. לעבוד על הנקודה הזאת. בוודאי, ודאי, אף אחד לא יכול תוך שבוע לתקן את עצמו. לא תוך שבוע, גם לא תוך חודש, נוסיף גם לא תוך שנה. הלוואי 10 שנים נוכל לתקן את זה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מקפיד עלינו שעדיין יש לנו את המידות האלה בתוכנו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? העיקר שנעשה את ההשתדלות. ברגע שאדם עושה את ההשתדלות, הוא כבר כלפי שמיה נקרא שהוא צדיק בדבר הזה. כי הקדוש ברוך הוא יודע, אף אחד לא יכול לתקן את המידות שלו, לא יכול לתקן את המידות שלו לא בשנה וגם לא בשנתיים לא מתקנים מידות, זה עבודת חיים, כל החיים אנחנו עובדים על הדבר הזה. אבל ברגע שאדם כבר מתחיל ללכת בדרך הזאת, בשמיים אין תביעה לאדם, אין טענה כלפי האדם. לא רוצים מאיתנו, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שנהיה תוך 24 שעות מלאכים, הוא היה בורא את העולם קצת אחרת. אז היה עושה שתוך 24 שעות נוכל להיות מלאכים. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו פה 80 שנה עד 120 שנה, לעבוד על הנקודות האלה, כדי שנוכל באמת לתקן את עצמנו בזה. הדבר הראשון זה, איך אנחנו יכולים לתקן את ההקפדות, את הכעס, את הקנאה שיש בתוכנו. מה שאמרנו קודם, לא נגלה לנו האבון הזה, אנחנו לא מתארים לעצמנו עד כמה זה מושרש בתוכנו הדברים האלה. האדם אפילו הרבה פעמים לא יודע בכלל, הוא לא יודע שהוא כועס על השני, מקפיד, וכל שכן שאדם לא יודע שהוא מקנה בשני. מידת הקנאה היא מידה כזאת שאדם לא מזהה את זה בתוכו. אנחנו הרבה פעמים יש בתוכנו קנאה, אנחנו לא מזהים את הקנאה בתוכנו. מה אנחנו צריכים לעשות? מה העבודה שלנו כנגד זה? עיקר העבודה כנגד זה, זה שאדם בתפילה, בדיבור עם השם, בהתבודדות, בחשבון נפש, לא משנה. ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, שתעזור לנו אתה, תעזור לנו לזהות את המידות האלה בתוכנו. תראה לנו את האמת, תפתח לנו את העיניים שנראה את האמת. וברגע שאדם מזהה את האמת, וכשאדם מבקש על זה, וגם מניסיון שלי, גם הרבה אחרים אמרו לי, ברגע שאדם מבקש על זה, מתחילים להראות לו. מתחילים להראות לו, תראה איזה כעס יש בתוכך, איזה קינה, איזה הקפדה יש בתוכך. כשאדם מזהה את זה, זה דבר גדול מאוד. אדם צריך לשמוח שהוא מזהה בתוכו את הדברים האלה. לא להיות עצוב. לא, אדם פתאום מזהה שהוא, יש לו הרבה מידה של קינה, או הרבה מידה של כעס, או הרבה מידה של הקפדה, שלא ייפול בדעתו מזה. נהפוך הוא, תשמח בזה. למה לשמוח? כי עכשיו עוזרים לך, מראים לך איפה אתה נמצא. אחרי שמראים לאדם איפה הוא נמצא, מיד שאדם ייקח את הדבר הזה ויעלה את זה בדיבור אל הקדוש ברוך הוא. מה זה להעלה את זה בדיבור לקדוש ברוך הוא? זיהית שיש בתוך החקינה, אל תיפול לעצבות. הקדוש ברוך הוא לא צריך את העצבות שלנו, זה לא עוזר בדברים האלה. אלא מיד להגיד לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תעזור לי לקחת ממני את עמידת הקינה. אם אדם מרגיש פתאום שנאה למישהו, אדם מרגיש כעסים, הקפדות, אם הייתי יכול, הייתי ישב, עוזר לו להגיע לתיקון הכללי שלו. לפעמים אנחנו רוצים לעזור למישהו, לעשות לו את התיקון הכללי, לבאר אותו מהעולם. כשאנחנו מזהים את זה בתוכנו, שמזהים את המידות האלה בתוכנו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לקחת את ההרגשות האלה,
שבתוכנו, ולעשות מזה שיחה עם הקדוש ברוך הוא. לא ליפול לעצבות, למה אני קנאי, אתה יודע למה אנחנו קנאים? כי השם שם בתוכנו את המידות האלה. זה השליחות שלנו פה בעולם הזה, לתקן את הדברים האלה. אנחנו לא אשמים שיש לנו את זה. מה שעלינו מוטל לעשות זה, להכיר את האמת, להכיר את האמת, כן, יש לי קנאה, יש לי הקפדה, יש לי כעס, לקחת את המידות האלה, ומיד להפוך אותם לשיחה עם הקדוש ברוך הוא. וככל שאדם, מתי התפילה מתקבלת אצל הקדוש ברוך הוא? כשאדם מזהה בתוכו את הדברים, ומיד הוא מבקש על זה, מתוך זה שהוא רואה את הדברים, והוא מבקש על זה, מיד זה מתקבל אצל הקדוש ברוך הוא. לכן, זה שהקדוש ברוך הוא פותח לנו את העיניים, ועוזר לנו לראות איפה אנחנו באמת נמצאים, איפה אנחנו באמת אוחזים, זה אנחנו צריכים לדעת, שזה מתנה מאוד מאוד גדולה. לא לי, כי היצר הבא, שהקדוש ברוך הוא מראה לאדם קצת כמה הוא קנאי, כמה הוא כעסן, כמה הוא עדיין בהקפדות, אז היצר הבא אומר לאדם, תראה, עכשיו תהיה עצוב, למה אתה הכי גרוע בעולם? אומר רבנו, לא, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד עלינו שאנחנו קנאים ואנחנו כועסנים וכן הלאה. הקדוש ברוך הוא מקפיד, מתי הוא מקפיד על האדם? הרב דסר אומר בספר מכתם אליהו, מתי הוא מקפיד על האדם? שאדם אומר, אני הכי בסדר בעולם, למה אני נשארתי בחולון? כי אני צריך להתפלל על חולון, אני צריך לזכות את חולון, יש הרבה בעיות בחולון, השאירו אותי פה בדור הזה רק בשביל לזכות הרבים. בזכותי אז עכשיו מחזיקים את חולון. זה מעורר את ההקפדה לאדם. הנקודה היא, זו נקודה מאוד עמוקה. ראינו את האמת, מיד תדבר עם הקדוש ברוך על האמת הזאת. ומיד האדם מתחיל ללכת בדרך של התיקון. ברגע שאדם מזהה ומבקש רחמים. ומה אנחנו מבקשים? תעזור לי, תיקח ממני. קח ממני את הקינה, קח ממני את הכעס, קח ממני את ההקפדה. זה היסוד הראשון בתיקון של השנאת חינם. קודם כל, שנדע את האמת, שנדע את האמת ונתפלל לקדוש ברוך הוא. וגם לפני שנים, לפני הרבה מאוד שנים, דיברתי עם אחד הצדיקים, ואמרתי לו, אתה יודע, לאחרונה קצת תראו לי איפה אני נמצא. זה היה עם האדמור מפוריסוב. אמרתי לו, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא קצת הראה לי שאני לא הצדיק הכי גדול בעולם. חשבתי, אבל פתאום אני רואה שאני לא בדיוק שם. אז האדמור, אני זוכר, הוא חייך, הוא אמר לי, אני רואה שמתחילים להכניס אותך בעבודת השם. שאלתי אותו, מה הכוונה? הוא אמר, ככל שאדם רואה יותר את האמת על עצמו, סימן שהוא מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה בדיוק הפוך. אתה רואה את האמת, תדע לך שעכשיו מתחילים לקרב אותך. אז זה היסוד הראשון בתיקון השנאת חינם. זה בחינה סור מרע, לתקן את הרע מתוכנו. פה רבנו מתחיל את התורה בעשה טוב של הזה. רבנו אומר, מה, איך מתקנים את זה מבחינת עשה טוב? כי כמו שאמרנו, בכל דבר יש סור מרע ויש עשה טוב. איך אנחנו מתקנים את העניין של השנאת חינם בדרך של עשה טוב? רבנו אומר לנו את היסוד הזה, וצריך כל אדם, וצריך לדון כל אדם לכף זכות. ואפילו מישהו רשע גמור, עדיין צריך לחפש בו איזה נקודה שהוא עדיין טוב בנקודה הזאת. אומר רבי נתן, על הדבר הזה, אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול. כל דבר טוב שיש באדם זה אור אלוקי. הרי אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי. זה החלק אלוקה, זה הנשמה האלוקית שיש בתוכנו. כל הטוב שיש בנו זה הביטוי, זה הגילוי של הנשמה האלוקית שיש בתוכנו. לכן, כשאנחנו מזהים במישהו דבר טוב, מה זיהינו בו בעצם, איזה נקודה זיהינו בו? את הנשמה האלוקית שבתוכו. זה הטוב שיש בתוך האדם, אנחנו מזהים את הנשמה האלוקית. אז קודם כל רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. צריך, זה עבודת חיים. כל החיים שלנו אנחנו צריכים ללכת עם הדבר הזה, לראות איך הופכים את הכעס ללימוד זכות. זה מה שכתוב, מה אנחנו אומרים לפני תפילת ערבית, ברוגז רחם תזכור. מה זה ברוגז רחם תזכור? מה הכוונה ברוגז רחם תזכור? אומר רבנו, זה פירוש נפלא מאוד. הפירוש נפלא מאוד. אתה עכשיו כועס על מישהו. למה אתה כועס עליו? הוא עשה משהו שמכעיס אותך. אתה רואה שהוא עשה איזה טעות, איזה שטות הוא עושה. אומר רבנו, במקום לחוס עליו שהוא עושה כאלה שטויות, תרחם עליו שהוא עושה כאלה שטויות. זה הכוונה, ברוגז, תהפוך את זה לרחם. תזכור את מידת הרחמים. על אותה סיבה שאתה כועס על האדם, באותה סיבה תרחם עליו. אמרתי, לפני כמה זמן, למישהו שהייתי בבעיה של שלום בית, אמרתי לו, שאם היינו זוכרים בתוך
בתוך הבית, לעשות ברוגז רחב תזכור, אז כל הבתים היה שלום בית הכי גדול. מה מדוע? כי בדרך כלל, ככה זה מבנה העולם. זה כבר 5776 שנה ככה, שהבעל מקפיד על אשתו והאישה מקפידה על בעלה. אתם יודעים איפה זה מתחיל? אנחנו יודעים איפה זה מתחיל. זה מתחיל שלוש שעות אחרי שהאדם הראשון כבר נברא. רק הוא נברא, ברו את חווה, מיד התחיל כל הבלגן. ונתנה לו את התפוח, את הקדוש ברוך הוא אמר, למה אכלת? הוא אומר, אני? אתה בא אליי בטענות? תלך אליה. אז ישר אנחנו מקפידים. בתוך הבית אנחנו מקפידים. אומר רבנו, בתוך הבית ברוגז רחב תזכור. על אותה נקודה שאתה מקפיד, או את מקפידה, אז זה צריך ללכת בשתי הצדדים. באותה נקודה שמקפידים, תרחם. לפעמים באים הביתה, סיפר לי ידיד שלי, הוא אמר לי, תעזור לי קצת בבעיות של שלום בית. אמרתי לו, מה קורה? הוא אומר, תשמע, אני מגיע הביתה אחר הצהריים, והוא אומר, היא צועקת עליי את כל הצעקות שבעולם. אמרתי לו, תגיד, למה היא צועקת עליך? מה, היא אוהבת לצעוק עליך? הוא אומר, לא, הילדים שיגעו אותה. אז אמרתי לו, במקום לכעוס עליה שהיא צועקת עליך, תרחם עליה שהגיעה למצב כזה שהיא צריכה לצעוק עליך. מסכנה, תראה מה עבר עליה. זה מה שרבנו אומר, להפוך את הכעס, את ההקפדה ואת הקנאה לעין טובה. את מה שאנחנו רואים שלילי באדם, תמיד למצוא את הרחמים ואת נקודת הזכות. רבנו, שהוא היה בארץ ישראל, אז כשהוא חזר מארץ ישראל, וידוע שפה הוא השיג למעשה את כל התורה של הגאולה, את כל ההשגות הכי גבוהות רבנו השיג, וכל התורה שהולכת עם עם ישראל עד ביאת משיח צדקנו וגם אחר כך, זה מה שרבנו השיג בארץ ישראל, בנסיעה לארץ ישראל. כשרבנו חזר, אז הוא אמר, השגתי מה שהשגתי, והדבר הראשון שרבנו אמר, מה הוא אמר? הוא אמר, ועכשיו אפילו יעשה לי האדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. עד כל התורה של הגאולה שרבנו השיג בארץ ישראל, אין סוף השגות שהוא אפילו לא יכול לגלות לנו מה הוא השיג, רבנו אמר, הלכה למעשה, מה זה נתן לי? שום הקפדה על שום יהודי. אז זה רבנו אומר פה, צריך לדון כל אדם לכף זכות, לראות את הנקודות הטובות. וגם אם אתה רואה בו, באדם, דברים שליליים, תחפש בו, ורבנו אומר, תחפש ותשתדל מאוד, לראות בו עדיין איזה דבר שהוא טוב בו. ואם תראה, אם אנחנו רואים באדם בשני, אם אנחנו רואים נקודה טובה, ואנחנו רואים דברים טובים, אז רבנו אומר פה דבר מפתיע, אפילו שמדובר פה ברשע גמור. זאת אומרת, מה זה רשע גמור? אין רשע ב-100%. יהודי לא יכול אף פעם להיות ב-100%. אבל ב-90% הוא בעייתי. 90% מכל המעשים שלו, כל ההתנהגויות שלו, הוא בעייתי. יש לו 10% שהוא בסדר. אז רבנו אומר, אם אתה תראה את ה-10% הזה, אז על ידי זה אתה מעלה אותו, באמת מכף חובה, אתה מעלה אותו לכף זכות. צריך קצת להבין מה הכוונה מעלה אותו מכף חובה לכף זכות. לפני כמה שבועות סיפרנו סיפור שמובא בגמרא במסכת חגיגה. מתוך הסיפור הזה מאוד אפשר להבין מה שרבנו אומר פה. מה שרבנו אומר, וזה, הסיפור הזה, זה יש בו לימוד מאוד עמוק. הסיפור הוא קצר, אבל הלימוד הוא מאוד עמוק. הגמרא מספרת במסכת חגיגה, בדף ט"ו, שאחד החכמים, רבא בר שילא, ככה היה שמו, פגש את אליהו הנביא. שאל, רבא בר שילא, שאל את אליהו הנביא, ספר לי, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אז אמר לו, אליהו הנביא אמר לרבא בר שילא, הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר דברי תורה בשם חכמים. רבי שמעון בר יוחאי אומר כך וכך. רבי יהודה אומר כך וכך. הוא מוסיף לו אליהו הנביא לרבא בר שילא ואומר לו, אבל דברי תורה בשם רבי מאיר הוא לא אומר. שאל אותו רבא בר שילא, שאל את אליהו הנביא, מדוע הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר? אמר לו, מכיוון שרבי מאיר למד תורה מאלישה בן נבויה שהתפקר והלך ועשה עבירות, ואפילו גם אחר כך רבי מאיר לא עזב אותו, המשיך ללמוד ממנו דברי תורה. מדוע? כי אלישע בן נבויה היה חכם גדול מאוד, ורבי מאיר רצה להמשיך ללמוד את החוכמה שלו, את חוכמת התורה שלו. אמר לו, אז לכן, בגלל שהוא למד ממנו תורה, אחרי שהוא התפקר, לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. אמר לו רבא בר שילא, אבל אתה יודע שרבי מאיר היה מספיק חכם לקיים את הטוב
ואת האמת של, של אלישה בן נבויה הוא ידע לקחת, ואת הרע ואת השקר הוא ידע לדחות. זה מה שכתוב, שרבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. הכוונה, הוא ידע לברר את הטוב ואת האמת מכל הדברי תורה של אלישה בן נבויה. שמע את זה אליהו הנביא, אמר לו, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר. מאיר בני אומר, ואמר לו, עכשיו באותו רגע, איך שאמרת את זה, הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. לכאורה, צריך קצת להתבונן בסיפור הזה. רבא בר שילא חי בערך 100 שנה אחרי רבי מאיר. זה היו תקופות אחרות. חי בערך 100 שנה אחריו. כל 100 שנה האלה, הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר, בגלל שהוא למד תורה מאלישע בן נבויה. וכי הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר ידע לברר את האמת ואת הטוב מתוך התורה של אלישע בן נבויה? אם רבא בר שילא ידע את זה, והראיה שהוא אמר אמת, כי הקדוש ברוך הוא קיבל את זה, אז הוא אמר אמת. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה, הוא לא ידע שרבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבויה? הרי ודאי שהוא ידע, הקדוש ברוך הוא יודע הכל. אז אם כך, למה הוא חיכה שרבא בר שילא יגיד את זה, ומיד הוא מתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר? למה היה צריך לחכות 100 שנה בשביל זה? אבל באמת, זה קושייה גדולה. אבל התשובה היא, לימוד יסוד מאוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא ודאי יודע ללמד כף זכות על כל אחד. ברור. אם אנחנו יודעים, ודאי ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע. אבל מה הקדוש ברוך הוא אומר? אומר, כביכול, אני, אין לי רשות ללמד זכות. עד שיבוא אדם בעולם הזה, ויתחיל ללמד זכות על מישהו, באותו רגע שרובן עכשיו לימד כף זכות על שמעון, ראה בו נקודה טובה, מיד גם הקדוש ברוך הוא רואה את זה. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, עד שאתה לא רואה, עד שאין אדם בעולם הזה שרואה את זה, אני לא רואה את הדבר הזה. זה עומק הדבר שהקדוש ברוך הוא אמר, בראתי את העולם באופן כזה שאתם שותפים איתי בהנהגת העולם. עד שאתם לא תראו כף זכות אחד בשני, גם אני לא יכול לראות את זה. אני צריך אתכם כדי שאני אוכל לראות כף זכות אחד בשני. זה דבר נורא מאוד. אז אומר רבנו, שאתה רואה נקודה טובה ביהודי, אתה מעלה אותה מכף חובה לכף זכות. מה הכוונה? כפשוטו. עד שלא לא היה מישהו שראה בפלוני נקודה טובה, לא ראה בו נקודה טובה, עד אותו רגע בשמיים לא התחשבו בזה. באותו רגע שאדם היה פה איזה מישהו שראה נקודה טובה בפלוני, באותו רגע גם בשמיים מתחילים להתחשב בזה. מכניסים את זה לבית דין של מעלה. כל יהודי כפשוטו, לפי מה שאנחנו למדנו מהגמרא, והרבנו מלמד אותנו, כל יהודי, ממש כפשוטו, כל יהודי יכול להיות סנגור כל רגע ורגע על עם ישראל. ורק איך? בפשטות, ללמד כף זכות, לראות נקודות טובות בשני. לכן, אומר רבנו, על ידי זה אתה מעלה אותו מכף חובה לכף זכות, ועד שמשמיים יעזרו לו לחזור בתשובה שלמה, וכל זה למה? בגלל העין הטובה שהסתכלת עליו. מי שיש לו עין טובה, יבוא למעלה, ואחרי 120 שנה, יגידו לו, תשמע, אתה מזכה הרבים, החזרת 30,000 אנשים בתשובה. יגיד, אני אף פעם לא עסקתי בכלל, לא החזרתי אף אחד בתשובה. יגידו לו, כל העין הטובה שאתה הסתכלת על השני, בזכות זה הוא חזר בתשובה, זה נקרא שאתה החזרת אותו בתשובה. אתה נקרא מזכה הרבים. כל אחד שיש לו עין טובה, הוא מזכה הרבים. זה מה שרבנו אומר פה. אתה מעלה אותו מקו חובה לקו זכות, ועל ידי זה אתה מחזיר אותו בתשובה שלמה, יכול להחזיר אותו בתשובה שלמה. זה העבודה של כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו צריך להשתדל לדון, כל אחד לקף זכות. זה עבודת חיים, זה צריך לדעת. היצר הרע, שזה המלחמה שלנו, כל רגע ורגע יראה לנו, אתה רואה, על כולם צריך ללמד זכות, לא על רובן. רובן, אין פה מה ללמד עליו קף זכות. יש כזה דבר. מניסיון, אני אומר לכם שהרבה פעמים, באדם המקבל, מה שרבנו אמר, צריך לדון כל אדם לקף זכות, זה כלל, ובכל כלל יש יוצא מן הכלל, עליו, זה, הוא יוצא מן הכלל, עליו לא צריך ללמד קף זכות. אבינו אומר, לא, זה כלל שאין יוצא מן הכלל. על כל יהודי צריך ללכת עם הנקודה הזאת. אבל ככל שאדם הוא במדרגה רוחנית יותר גבוהה, כך הוא רואה יותר ויותר את הקף זכות. יש גמרא במסכת יומא, רבי מאיר שדיברנו עליו, רבי מאיר אומר שם, אפילו יחיד חוזר בתשובה, מוכלים לו ולכל העולם כולו.
שואל, על הגמרא הזאת, שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר, אני לא מבין את הגמרא. יש יחיד צדיק, חוזר בתשובה. נניח, הוא גר בחולון, חוזר בתשובה. מוכלים לו ולכל העולם. יש עכשיו יהודי באיזה פסטיבל בקולומביה. למה שימחלו לו בגלל שמישהו פה עכשיו חזר בתשובה? מה הקשר בין זה לזה? כל אדם יש לו בחירה בעולם הזה. כל אחד יש לו את העבודה שלו בעולם הזה. מה הקשר? מוכלים לו ולכל העולם כולו. כך שואל רבי צדוק, הכהן מלובלין, על הגמרא הזאת. אז הוא אומר, כדי לענות על השאלה הזאת, אומר רבי צדוק, קודם כל נברר מי זה היחיד הזה שחוזר בתשובה ומוכלים לכל העולם כולו בזכותו. מי זה היחיד הזה? אומר, כל יחיד זה משיח בן דוד. איפה שכתוב בגמרא יחיד, זה מרמז על המדרגה של היחידה, זה מרמז על הצדיקים יחידי הדורות שהם בחינת משיח בן דוד. אומר, כשהוא חוזר בתשובה, מוכלים לכל העולם כולו. מדוע? מדוע? אומר, שמסביר רבי צדוק, והיסוד הזה כתוב בכמה ספרים, שברגע, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, ובפרט הנשמות, יש נשמות שהן בחינת משיח בן דוד, או שאולי באמת הם משיח בן דוד, אנחנו לא יודעים, עד שלא יהיה גאולה, אנחנו לא נדע בדיוק מי זה, אבל יש נשמות שהן בחינת משיח בן דוד, בשעה שהם הם חוזרים בתשובה, ומסתכלים על עם ישראל, הם מיד אומרים לקדוש ברוך הוא, מתוך מקום מאוד מאוד אמיתי, מתוך השגה מאוד מאוד עמוקה, הם אומרים לקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, אין יהודי פושע, אין יהודי חייב, אני יכול להראות לך, הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, איך כל יהודי ויהודי, או יש בו נשמה אלוקית טובה, ואני רואה את הנקודה הטובה, ובראייה שלו, הוא דן את כל עם ישראל לכף זכות, ועל ידי זה מחזיר את כולם בתשובה. אומר, יש ספר חשוב, פרי הארץ, אומר, מה אנחנו יכולים להבין בצדיק הזה, שרואה נקודה טובה בכל יהודי? מאיפה בא לו, מאיפה ההשגה הזאת, מאיפה צומחת ההשגה הזאת, שהוא רואה בכל אדם ואדם נקודה טובה? אומר דבר נורא, בספר פרי הארץ, הוא היה אדם מאוד גדול, מתלמידי הבעל שם טוב, המגיד ממזריץ', אומר דבר יסוד גדול, אומר, כל צדיק וצדיק, בפרט אלה שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא מעביר במחשבתם את כל השיגונות של כל העולם כולו. כל התאוות של העולם הזה, כל המידות הלא טובות, כל הבלבולים באמונה, הכל עוברים במחשבתו של הצדיק. לא בהכרח שהוא נפל בזה. אנחנו לא יכולים לדעת, אבל גם אם הוא לא נכשל בשום עבירה, אבל בתוכו הוא רואה איך הוא, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו ולא שומר עליו, הוא ברגע אחד הופך להיות הפושע הכי גדול בעם ישראל. ככל שהצדיק יותר גדול, כך הוא יותר חי את הנקודה הזאת, שלולא השמירה ועשיית הדשמיה של הקדוש ברוך הוא, הוא יותר גרוע מכל העבריינים של הדור, יותר גרוע מכל הפושעים של הדור. עכשיו הוא גם צדיק, אז יש לו מוח גדול, אז אם הוא ילך לשם, הוא כבר יתכנן את כל העבירות בגדול, הוא יתכנן, כי הוא אדם גדול, אז הוא יתכנן את זה בגדול. עכשיו מה הוא רואה? הוא רואה, הקדוש ברוך הוא שומר עליי, שאני לא ירד למקום הזה. איך? אומר פרי הארץ. איך הוא עושה את זה? איך הקדוש ברוך הוא מראה את זה לצדיק? אומר דבר נורא. הוא מעביר במחשבתו של הצדיק את כל התאוות, את כל המידות הרעות, את כל השיגונות של הדור, הכל הוא מעביר את זה במחשבה של הצדיק. והצדיק רואה, אני, אם עכשיו אם אין לי איזה שמירה, אין לי סייעתא דשמיא, והוא רחום מכפר עוונה, אני יכול למצוא את עצמי בשול תחתיות ברגע אחד. אבל הקדוש ברוך הוא שומר עליו. ואז הוא מתחיל לעלות אותו מעלה-מעלה, כך אומר פרי הארץ, את הצדיק הוא מעלה מעלה-מעלה, ואז ככל שהצדיק עולה, הוא אומר, למה אני עולה, ולמה לא זה שמסתובב ברחובות עכשיו, עולה להר סיני לקבל את התורה? למה אני עולה למדרגות רוחניות גבוהות, ולא זה שמסתובב ברחוב? הרי אני והוא זה אותו דבר. אני לפני כמה שעות ראיתי שאני והוא זה אותו דבר. ואז אומר פרי הארץ, ועל ידי זה אומר, אני באמת לא יודע למה אני עולה ולא הוא. זה גזירת הכתוב, אני לא מבין את זה. ובזה, בראייה הזאת, הוא רואה נקודה טובה בכל יהודי ויהודי. מהעברים שהוא בעצמו עבר, הוא רואה איך שיש טוב בכל יהודי ויהודי, ויכול ללמד זכות, ויסתכל בעין טובה על כל יהודי ויהודי, ואז הוא מכניס הרהורי תשובה בכל עם ישראל, הצדיק הזה. וזה הכוח, של הצדיקים הגדולים, זה מה שכתוב בגמרא, אמר רבי מאיר,
אפילו יחיד, חוזר בתשובה, מוכלים לו וכל, לו ולכל העולם. למה מוכלים לו? כי הוא רואה את הטוב שיש בכל יהודי. ואתה רואה את היהודי הזה עושה שטויות? הוא אומר, מה הוא עושה שטויות? אני לא עושה שטויות והוא עושה שטויות. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. גם אני לא יודע למה. הצדיק הכי גדול אומר, גם אני לא יודע. אני לא יודע למה, אני עכשיו עליתי למדרגות ולהשגות רוחניות גדולות, והוא מסתובב ברחובות ולא יכול לשמור על העיניים. זה גזירת הכתוב, אני לא יודע את זה. בזה שהוא מזהה את זה, הצדיק, אומר פרי הארץ, על ידי זה הצדיק וכל עם ישראל הופכים להיות אחדות, נפש אחת, נשמה אחת. זה הסוד של משה רבנו, שכל הזמן מתפלל על עם ישראל במסירות נפש. למה הוא מתפלל על עם ישראל במסירות נפש? אומר פרי הארץ, כי משה רבנו יודע שהוא לא יותר טוב מאף אחד. ועל ידי זה הוא מכניס קו זכות וירורי תשובה בכל עם ישראל, ועל ידי זה אנחנו זוכים לחזור בתשובה. מה שאנחנו רואים, ברוך השם, עכשיו רואים בחינה של גאולה, שכל כך הרבה חוזרים בתשובה. כל הכוח של החזרה בתשובה, מאיפה זה מתעורר כל הבחינה הזאת? מהצדיקים האלה שעוברים את כל הבחינות האלה ומכניסים מירורי תשובה בכל יהודי ויהודי. זה מה שהרבנו אומר. אנחנו לא במדרגה הזאת, לא במדרגה של הצדיקים, אבל יש, רבנו מלמד אותנו, גם לנו כאנשים קטנים ופשוטים, יש לנו גם עבודה. ללכת עם הדבר הזה, עין טובה. לראות קו זכות בכל יהודי ויהודי, ועל ידי זה אנחנו, ככל שיתרבה העין טובה בעם ישראל, אומר רבנו, זה נקרא אהבת חינם. זה התיקון של חורבן בית המקדש. להסתכל בעין טובה, זה כל התיקון של חורבן בית המקדש. ועל ידי זה מחזירים בתשובה אחד את השני. יש למעשה דבר תורה. מובא בגמרא במסכת עירובין, הגמרא אומרת, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, לפני הקדוש ברוך הוא, שאין בדורו של רבי מאיר חכם כמותו. אין כזה חכם. ככה אומרת הגמרא. ולמה לא קבעו חבריו הלכה כמותו, שלא היו יורדים לסוף דעתו? מי זה חבריו של רבי מאיר? שלא ירדו לסוף דעתו לפי הגמרא, רבי שמעון, רבי יהודה, רבי יוסי, גדולי החכמים. אומרת הגמרא, ואף על פי כן רבי מאיר, היה כל כך חכם שלא ירדו לסוף דעתו. אז אם הוא כל כך חכם, למה לא ירדו לסוף דעתו? אז הגמרא נותנת דוגמה, מה הכוונה לא ירדו לסוף דעתו. הגמרא אומרת, שהיו באים לרבי מאיר ושואלים אותו שאלה. היו מביאים דבר שלפי ההלכה הוא תמה. נגיד, זה, החפץ הזה היה תמה. היו שואלים אותו, רבי מאיר, זה טמא או טהור? היה אומר רבי מאיר, זה טהור ומראה לו פנים. הכוונה מוכיח הפך האמת. באמת זה טמא. מה היה אומר רבי מאיר? זה טהור והיה מוכיח שזה טהור. טוב, אחרי זה היו עוברים איזה חצי שעה, היו מביאים דבר טהור לרבי מאיר. היו עכשיו מביאים חפץ טהור, היו אומרים רבי מאיר, מה זה? טמא או טהור? אומר להם, זה טמא ומוכיח שהוא טמא. כל פעם היה אומר להם הפך ההלכה, ומוכיח להם הפך ההלכה. מיד אחרי זה, איך שהגמרא גומרת את זה, אומרת הגמרא, לא רבי מאיר שמו. השם האמיתי שלו זה לא רבי מאיר. רבי נחמיה או רבי נוראי שמו. ולמה נקרא רבי מאיר? שהיה מאיר עיני חכמים בהלכה. היה מאיר עיני, הרי שורה לפני זה, אמרתם שרבי מאיר היה מבלבל. עכשיו אתם אומרים שרבי מאיר היה מאיר עיני חכמים בהלכה. שואל על זה אחד מגדולי מפרשי הגמרא, מהרש"א, איך אתה אומר שהוא מאיר עיני חכמים בהלכה, והרי הוא היה מבלבל, היה מבלבל? אומר ככה, אומר יסוד מאוד גדול, מהרש"א. אומר, ומתוך שהיה מבלבל אותם, היו מבינים שהוא מבלבל אותם, היו מתחילים לחקור ולהתבונן יותר בעומק הדבר. מה הוא התכוון בבלבול הזה? ומתוך החקירה והבדיקה היו מגיעים לאמת לאמיתה. הבלבול של רבי מאיר הביא אותם לאמת לאמיתה. ככה אומר המהרש"א. אז כל מה שסיפרנו עכשיו בגמרא, זה הפירוש על פי פשוטם של דברים. אבל כל סיפור ודבר תורה בגמרא, יש גם סוד. זה פשט רמז דרש סוד. כל הגמרא זה פשט רמז דרש סוד. יש פה נקודה מאוד עמוקה. הגמרא אומרת על רבי מאיר, הוא גדול החכמים. היו מביאים לו דבר תמה. באמת דבר תמה. היה אומר הוא טהור ומראה לו פנים. מה הכוונה? מה בעומק הדבר הכוונה? היו מביאים לו דבר תמה, היו מביאים לו בן אדם שהוא נקרא בבחינת תמה, שהוא מאוד רחוק מהקדוש ברוך הוא, מאוד רחוק ממידות טובות וכן הלאה, זה נקרא בחינת תמה. מה היה אומר על זה רבי מאיר?
הוא אומר עליו, הוא טהור, הוא מראה לו פנים. מה זה מראה לו פנים? הוא מראה לו ערב הפנימיות שלו, הוא באמת עדיין טהור. היו מביאים, ועל ידי זה, אותו אדם הרחוק, שהוא בבחינת תמה, היה מקבל את הכוח לחזור בתשובה, ממה שהצדיק היה אומר עליו שהוא טהור, ומראה לו את הנקודה הזאת. מראה לו את הנקודה הטובה שבתוכו. מצד שני, היה בא בן אדם טהור, זה הצדיקים, הצדיקים הגדולים. היה באים לצדיק הזה, שהוא יותר חכם מכולם, מה היה אומר להם? אתה תמה, הוא מראה לו בפנימיות שלו, מה הוא צריך עוד לתקן, לעשות תשובה, כי עדיין שם הוא תמה. אז זה העבודה, זה העבודה של, זה העבודה של הצדיק, זה להראות לנו, להראות לנו את הנקודות, להאיר בתוכנו את הנקודות הטובות שבתוכנו, את הנקודות שבהן אנחנו בקו זכות, ועל ידי זה האדם מקבל את הכוח לחזור בתשובה. כל הכוח שלנו לחזור בתשובה, על ידי הראייה של הצדיק שרואה בנו את הנקודות הטובות. שרואה בנו את הנקודות התשובות, מזה אנחנו מתעוררים. בהמשך, רבנו אומר, ובאמת, זה לא מספיק. אלא, רבנו אומר, וכן צריך האדם למצוא גם בעצמו נקודות טובות. כי היצר הרע רוצה להפיל אותו בעצבות ומרה שחורה. ואף על פי כן אסור לו ליפול, וצריך לחפש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב. פה רבנו אומר, למעשה, רבנו אומר את היסוד הזה בכמה וכמה מקומות. רבנו מגלה לנו, אומר, מה היצר הרע הכי גדול של הדור הזה, של הדורות האחרונים. בפשטות, אם היו שואלים אותנו, היינו אומרים, תאוות ממון, אולי תאוות ניוף, אולי כעס, וכן הלאה. רבנו אומר, ודאי זה יצרה. כל הדברים האלה זה ודאי יצרה, אבל זה לא היצרה הכי גדול. רבנו אומר את זה בכמה מקומות. רבנו אומר, היצרה הכי גדול של הדור, זה היצרה שרוצה להפיל את האדם בדעתו לעצבות, מרה שחורה ולייאוש. אין נפילה יותר גדולה ממה שהיצרה רוצה להפיל את האדם, שאדם יפסיק להאמין בעצמו, ייכנס מזה שהוא לא מאמין בעצמו, לאיזושהי בחינה של עצבות, ופה האדם בסכנה הכי גדולה. ברגע שאדם נופל בזה, אין לך סכנה יותר גדולה מהבחינה הזאת. מדוע? מדוע? מה הסיבה? אדם נכשל בעבירות. ברגע שאדם נכשל בעבירות, אדם יכול לחזור בתשובה. מעבירות אפשר לחזור בתשובה. נהפוך הוא. הגמרא אומרת, כל העובר עבירה הוא מתבייש בה, מיד מוכלים לו על כל עוונותיו. רק אדם מרגיש בושה ממה שהוא נכשל, מוכלים לו על כל עוונותיו. אומר רבנו, אבל אם חלילה האדם נפל למרירות, זה התחלה, זה הולך ככה, יש בזה דרגות. בהתחלה האדם יש לו רק מרירות בתוכו, כבדות הלב. לאחר מכן הוא עולה למדרגה רוחנית יותר גבוהה. הוא מתחיל להיות עצוב. ואחר כך הוא זוכה להגיע לייאוש, זה השלוש מדרגות. זה נקרא שלוש ראשונות דקליפה. זה כבדות הלב, עצבות וייאוש. ברגע שאדם מגיע למקום הזה, הבן אומר, אין לך סכנה לאדם רוחנית וגשמית יותר מהדבר הזה. זה היצר הרע הכי מסוכן שאדם נופל בדעתו להרגשה לא טובה. היום, ורבנו לפני יותר מ-200 שנה, אמר וגילה שעיקר הניסיון של הדורות שלנו, עיקר הניסיון של הדורות שלנו, זה יהיה הניסיון הזה. הניסיון שהיצר הרע ינסה להפיל אותנו מאוד מאוד בדעתנו, בבחינה, שלא נפסיק להאמין בעצמנו, להיכנס לעצבות ולכבדות, ובזה חס ושלום הוא יכול להפיל את האדם לשול תחתיות ממש. כי ברגע שאדם נופל לעצבות, לייאוש, לכבדות הלב, אדם מאבד את הכוחות שלו להילחם, לחיות, לעשות, ליצור בעולם הזה. לכן דבר ראשון צריך לדעת, רבנו אומר, יותר משהיצר הרע רוצה את כל העבירות שבעולם, מה הוא רוצה? את העצבות שבאה אחרי העבירות. איך נלחמים בנקודה הזאת? היום, ברוך השם, אנחנו רואים, כמעט כל העולם סובלים מזה. מה שהולכים היום לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, קאוצ'ינגים, סדנאות, ואם זה לא עזר, הולכים לעשן גרס, כל הבחינות האלה, כל הדברים האלה, מה זה? זה בריחה, האדם רוצה לברוח מעצמו. היום אנשים לא יכולים לסבול את עצמם. אז הם הולכים, אולי פסיכולוג, אני אדבר איתו. לא עזר השיחות, הולכים לפסיכיאטר, הוא לא יתן לי איזה כדור. לא עזר הכדור, הולכים לסדנאות, לא עזר, בסוף הולכים לעשן גרס, למה זה, שפחות שלא נדע מה קורה בעולם. מישהו אמר לי, אני כל בוקר אומר לאשתי, אני הולך לישון, תארי אותי מתי שהמשיח יבוא, אני לא רוצה לסבול את העולם, לא רוצה לראות את העולם עד ביאת משיח צדקנו. מאיפה זה בא, הנקודה הזאת? רבנו לפני יותר מ-200 שנה, גילה לנו את הנקודה הזאת,
מה יהיה הניסיון הגדול ביותר של הדור האחרון? שהיצר הרע ירצה להפיל אותנו ודעתנו. זה צריך לדעת. הוא לא צריך כל כך את העבירות. עצבות זה מזון, זה חיות גדולה, הרבה יותר גדולה מכל העבירות שבעולם בשביל היצר הרע. אין עיקר, זה מה שרבי נתן כותב בלקוטי הלכות, עיקר חיותו של היצר הרע נמשך מהעצבות שלנו. לכן רבנו ראה שזה יהיה עיקר הניסיון של הדורות האלה. בתוך זה גם, בחלק גדול מאוד של המקרים רואים. לפעמים האדם בא, היצר הרע בא לאדם, מתחיל לנסות להפיל אותו, יכול להיות שהוא כבר התקרב לברסלב, אז הוא משתדל לא להיפגע, אומר לו אכפת לי, כל היצרות של רבנו. מה עושה היצר הרע? אומר הרמח"ל, הוא בא למשפחה שלו. היום הוא יתחיל לעשות לאדם בעיות בתוך המשפחה, עם האישה, עם הילדים, עם ההורים, עם ה... הוא יכול ללכת לסבא וסבתא, או לנכדים, תלוי, לדודים. כל זה הוא גורם לבעיות כאלה, שהאדם יהיה, אתה חזק, היית באומן, התחזקת בנקודות טובות, אז אני אלך למשפחה שלך, אני אלך לקרובים שלך. הרמח"ל אומר, ברגע שהיצר רואה שאדם חזק, הוא הולך אל הקרובים שלו. היום רואים דבר נורא, היצר הרע פוגע בתוך המשפחות. כל הזמן באים אליי אנשים אומרים, כל החיים שלי נחרבו. אני אומר להם, למה נחרבו? קרה לי כך וכך בתוך המשפחה. אמרתי להם, קרה כך וכך, בסדר. מי אמר שנחרבו החיים? מה זה? יש סוד של גימטריה? הבעיה שלך שזה גימטריה, חורבן החיים? מאיפה הגעת לזה שזה חורבן החיים? הדבר הזה שקרה לך? הוא אומר לי, תראה, מציאות כזאת. אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך. פעם סיפה, אמרתי זה למישהו שהוא היה מאוד עקשן. אמרתי לו, תשמע, אני הכרתי רב אחד, אני אספר לך מה שקרה אצלו בבית. אמר לי, מה קרה? אני אספר לך, היה לו, הוא היה נשוי פעמיים. היה לו בן מהנישואים הראשונים, ובן ובת מהנישואים השניים. בסדר, הגיוני שיש כזה דבר. אמר לי, נו, מה הייתה הבעיה? אמרתי לו, אני אגיד לך מה. הבן מהנישואים הראשונים, אנס את הבת מהנישואים השניים. והאח שלה הרג אותו. הוא ראה כזה דבר, האח מהנישואים השניים הרג את הבן מהנישואים הראשונים. אז אמר לי, לא יכול להיות שאצל רב בישראל קרה כזה דבר בבית. אמרתי לו, תשמע, אני הכרתי את העניין הזה אישי, אני מתחייב לך שזה קרה. אומר לי, לא יכול להיות, אני לא מאמין לך. אמרתי לו, כן, דוד המלך. זה הסיפור של דוד המלך. זה בדיוק מה שקרה לדוד המלך בבית. אמנון ותמר ואבשלום הרג את אמנון, בדיוק הסיפור שקרה אצלו. אנחנו, מן הסתם כולנו שמענו, קראנו את זה. אנחנו קוראים את זה, לוקח לנו בדיוק 35 שניות לקרוא את הדבר הזה. אנחנו יכולים לשער בדעתנו מה עבר על דוד המלך שקרה הדבר הזה אצלו בבית? מישהו יכול בכלל לנסות בכלל להרגיש את הדבר הזה? וכתוב, כתוב בספר שמואל, כתוב כמה דוד אהב את אבשלום. הוא אהב אותו אהבה גדולה מאוד, את אבשלום. אבל זה רק סיפור אחד מעבר על דוד המלך. כמה דברים עברו על דוד המלך בתוך הבית. אם דוד המלך עכשיו הולך עם זה בפשטות, מה, זה חורבן? זה לא חורבן. זה חורבן שעוד לא היה מימות עולם ועד ביאת משיח צדקנו לא יהיה כזה דבר. יותר גרוע מזה, יכול להיות יותר גרוע מזה? בפשטות, חס וחלילה שלא יהיה לאף אחד. אם היה קורה לנו אלפית ממה שקרה לדוד המלך, מה היה קורה לנו? אנחנו היינו מאושפזים באיזשהו מחלקה, בטיפול פסיכיאטרי, לאורך שנים וימים לא יכולים להתאושש מכאלה דברים. מה דוד המלך? רואים פה את ה... זה מלך המשיח, מלך המשיחה דוד המלך. רואים את דוד המלך, מה הוא עושה מזה? מה שהוא יכול לתקן, מתקן. מה הוא עושה? מיד הוא קם חצות. ממשיך לקום חצות, ממשיך בתפילות, ממשיך להניג את עם ישראל. מדוע? כי דוד המלך יש לו דעת מאוד מאוד גדולה בדבר הזה. מה הדעת הגדולה? הוא יודע, יש דברים שהקדוש ברוך הוא עושה, זה לא שייך אליי. הכוונה, זה לא שייך למעשים שלי, זה לא בגללי קרה. בעדי דקב שנה רחמנה למלך. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה לא עניינך. יש דברים שהקדוש ברוך הוא עושה, אנחנו לא אחראים על כל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא עושה. אז אומר רבנו, כמה צריך להיזהר שאדם ידע לא לקחת כל דבר ודבר ללב. אנחנו צריכים להשתדל תמיד לעשות טוב,
לשפר, להתפלל, לעזור במה שאנחנו יכולים לעזור. אם מישהו יקשיב לנו, נשתדל להגיד לו את הדברים הנכונים, אם זה ילדים, לחנך, אנחנו לא, רבנו לא אומר לנו, תתבטלו מההשתדלות. לא, אנחנו לא מתבטלים מההשתדלות. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. אבל עם כל ההשתדלות, אנחנו צריכים לדעת, אבל הקדוש ברוך הוא יש את העניינים שלו. יש לו את המהלכים שלו, והעבודה שלנו זה לדעת לקבל את זה. לדעת לקבל באהבה, הקדוש ברוך הוא מן הסתם, זה רק סברה כזאת, שהקדוש ברוך הוא יודע טיפ טיפה יותר טוב מאיתנו, הוא יודע קצת יותר טוב מאיתנו, איך להנהיג את העולם, וצריך ללמוד איך לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ולא רק זה, אומר רבנו, ותסתכל בנקודות הטובות שיש בך, שיש במשפחה, או באותו מקום שהייתה בעיה, תחפש את הנקודות הטובות. אומר רבנו, וכל אדם גם צריך לראות את הנקודות הטובות שיש בתוכו. מהם הנקודות הטובות שיש בתוכנו? זה צריך לדעת כלל ויסוד מאוד גדול בדבר הזה. הרב דסלר כותב בספר מכתב מאליהו, הוא אומר, הוא שואל שאלה, איפה נקודת הבחירה של האדם? איפה נקרא שאדם בוחר? שבעצם זה העבודה שלנו, העבודה שלנו זה הבחירה, לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. איפה היא נקודת הבחירה? הרב דסלר מעריך בזה, והוא אומר, המסקנה שלו אומר, אומר ונקודת, ודע שנקודת הבחירה של האדם בעיקרה וכולה היא בנקודת הרצון שלו. מה אתה רוצה? הוא אומר ככה, כל עוד האדם רוצה טוב, האדם נמצא במקום טוב. בינתיים יכול להיות שמעבירים אותך כל מיני דברים, מציאויות לא טובות. עצם העובדה שאתה רוצה טוב, תדע לך אתה כבר מקושר עם המקום הטוב. אבל השם טוב אמר, במקום שבו אתה חושב שם אתה נמצא. הוסיף על זה רבנו, במקום שבו אתה רוצה שם אתה נמצא. הרצון של האדם מקשר אותנו עם מציאות אחרת לגמרי. לפעמים האדם יכול ללכת בעולם הזה, כולו מבולבל, לא יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל, ולא מצליח לו שום דבר, אבל בתוכו הוא רוצה את הטוב, הוא רוצה את האמת, הוא רוצה להיות במקום אחר. רק מה? משמיים לא נותנים לו. לא נותנים לו. הרבה פעמים יש מציאות בחיים ששמים עלינו אזיקים על הידיים ועל הרגליים ולא נותנים לנו לשנות את המקום שלנו. אומר רבנו, תדע לך, השינוי של המקום ברוחניות, בגשמיות, זה הרבה פעמים לא תלוי בנו. אנחנו לא קובעים. יש בעל הבית לעולם. הוא מסדר פה, הוא עושה פה קצת סדר בעולם. אומר הרב דסלר, מה תלוי באדם? איזה כוח פנימי תלוי באדם? הוא אומר, עיקר הכוח שתלוי באדם זה הרצון שלו. ברגע שאדם רוצה את הטוב, תדע לך, לפי איכות, לפי גודל ותוקף הרצון שלך, ככה אתה נמצא במקום הזה. אתה רוצה 50% את הטוב, אתה כבר נמצא 50% במקום הטוב. ויש שלב שהרצונות של האדם, בבת אחד ייקחו אותו למקום אחר. יש כזאת בחינה. אדם יכול להיות 10-15 שנה, לא יוכל לזוז מהמקום, אבל כל פעם הוא ירצה ויבקש, וברגע אחד, פתאום יראו לו שהוא במקום אחר. מה שרבנו אומר פה, שאדם צריך לראות בעצמו את הנקודות הטובות, הלכה למעשה זה, כמה האדם צריך לראות שהרצונות שלו טובים. כי לא תמיד מעשינו עולים כשורה, אבל אנחנו צריכים לראות עד כמה אנחנו מצד הרצון באמת רוצים את האמת, רוצים את הטוב. ברגע שנדע להרגיש את זה, אומר רבנו, זה ייתן לנו כוח עצום, זה ייתן לנו כוח עצום מאוד, שעל ידי זה אנחנו יוכל, פתאום אנחנו ברגע אחד, אנחנו רואים שמשמיים, כאילו האדם מתיישב על איזה טיל ועיף אותו למקום אחר לגמרי. האדם בכלל לא יבין איך זה קרה, אבל באמת, אומר בנו, איך זה קרה? מהרצונות שלך כל השנים. אולי הלכת 10 שנים עם רצונות, לא זזת סנטימטר, ויום אחד קמת בבוקר ואתה בעולם אחר לגמרי. איך זה קרה? זה 10 שנים של הרצונות. אז הביאו לך את כל הדבר הזה. לסיום, רבנו אומר פה איזו נקודה נפלאה מאוד. הוא אומר, ודע שיש הצדיק עושה ניגונים מכל נקודה טובה שיש בכל יהודי. הוא רואה, הצדיק רואה את הנקודות הטובות, מה שאנחנו רואים נקודות טובות, זה מצטרף לראייה של הצדיק, ועל ידי זה נעשה ניגונים. ויש, רבנו אומר, ויש ניגון אחד שנבנה מכל הניגונים האלה, וברגע שהתגלה הניגון הזה, באותו רגע תרד בית המקדש לעולם. באותו רגע יתגלה משיח צדקנו. אנחנו רק מחכים לניגון הזה. וממה נבנה הניגון הזה? הניגון הזה נבנה מהנקודות הטובות של כל יהודי ויהודי. זה קצת צריך להבין. אנחנו רואים נקודה טובה. לא שמעתי מוזיקה בגלל זה. על איזה ניגון רבנו מדבר? רבנו אומר פה נקודה עמוקה. יש
עולם רוחני עליון שנקרא עולם הכתר. זה עולם מאוד מאוד גבוה של אין סוף רחמים על עם ישראל. אנחנו ממשיכים הערה וקו של רחמים מהעולם של הכתר אלינו. זה העבודתנו. זה גם הסוד של היו"ד ג' מידות של רחמים. אל רחום וחנון ערך אפיים שאומרים בתפילה. זה גם נמשך משם. זה נקרא סוד הדקנה. זה הסוד, את הסוד הזה זה רבי שמעון בר יוחאי גילה ביום האחרון של חייו. גילה את סוד, זה נקרא הידרזותה. אז הוא גילה את סוד הכתר, סוד היו"ד ג' מידות של רחמים. אומר רבנו, פה רבנו אומר לנו חידוש נפלא מאוד, יסוד מאוד גדול. אומר רבנו, כשאתה רואה טוב ביהודי, או אתה רואה טוב בעצמך, משכת ניגון מעולם הכתר. משכת הערה מעולם הכתר, וההערה הזאת מצטרפת לכל הנקודות הטובות, שהיו בכל עם ישראל, מבריאת העולם ועד עכשיו, והצדיק מכנס, הוא יודע לקנוס את כל הניגונים האלה, את כל ההערות הרוחניות האלה, להערה אחת כללית, ניגון אחד, ברגע שיש שלמות בדבר הזה, מיד זה יורד את בית המקדש. לכן, הרבן אומר פה, מהנקודות הטובות נבנה כל המהלך של הגאולה. זה מדוע? כי הנקודות הטובות הם עצמם התיקון של השנאת חינם. אז מהי השנאת חינם שהיה בבית המקדש? שלא הלכו עם, עם, עם הנקודה הזאת של לראות את הטוב בשני. בגלל שהיו, מצד אחד הם היו בהרבה תקופות של בית המקדש השני, במדרגה רוחנית מאוד גבוהה. אבל כשאדם עולה לפעמים בדבקות, במדרגה רוחנית של בן אדם למקום, למדרגה גבוהה, מה יכול לקרות? כתוב בספרי המוסר, מה יכול לקרות? נפגע בן אדם לחברו. יש בן אדם למקום, אדם יכול להיות צדיק גדול מאוד בן אדם למקום. הוא קם חצות ולומד ומתפלל, ברוך השם, זה מעלה מאוד גדולה. אבל, כתוב בספרי המוסר, שיכול להיות כזה דבר, יש יצרה כזה, שיעלה אותך מעלה מעלה בבן אדם למקום, ומה הוא יעשה? הוא יקלקל את הבן אדם לחברו. מרוב שאני צדיק, אני לא יכול לסבול את השני. הוא מעצבן אותי. תראה איזה יהודי זה. הוא מפריע לי עכשיו להיות מלאך. מפריע לך להיות מלאך, לך תהיה בן אדם, כדי שתהיה איתו ביחד, הקדוש ברוך הוא אומר. אני לא צריך אותך מלאך, ואותו שם בצד. נשאיר אותו בפינה של גן עדן, ניתן לו איזה בוטקה שם, ואתה תהיה בגן עדן עליון. הקדוש ברוך הוא רוצה את אחדות של עם ישראל. כל התיקון של העולם, כותב אחד מגדולי המקובלים, על אשל שבוע והחלמה, אומר דבר נורא. הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לעולם של פירוד, שנחפש את כל הדרכים איך מגיעים לאחדות מתוך עולם הפירוד. וזה, זה מה שרבנו מלמד אותנו, זה העין טובה. הקו זכות, שאדם יראה בעצמו, שיראה באחרים, שיראה במשפחה, בכל אדם. וצריך לדון כל האדם, כל אדם לקו זכות. אפילו מישהו רשע גמור, לראות את הנקודות הטובות, בכל ראייה של נקודה טובה, בכל ראייה של נקודה טובה, הדבר מצטרף להערה אחת כוללת, זה מה שרבנו אומר, לניגון אחד שלם, ברגע שהניגון הזה יהיה שלם, והוא נבנה מהנקודות הטובות, באותו רגע מגיע משיח צדקנו. כי זה הדרך של הגאולה. שואלים מה לעשות להביא את הגאולה? אחדות. אחדות זה על ידי התורה הזאת שרבנו אומר, על ידי הנקודה של העין טובה. לכן, כל החורבה נגרם שהיה חסר את העבודה הזאת. היה מדרגות רוחניות מאוד גבוהות, היה בית המקדש, היו רואים ניסים גלויים, אבל נפגע מאוד הבן אדם לחברו. וזה העניין של השנאת חינם, ולכן ירדנו לגלות הזאת. יהי רצון שבעזרת השם, אנחנו אומרים ברחמים וחסדים, השנה לא נצום לא בתשעה באב וגם לא בי' באב. ברוך השם, אנחנו רוצים להגיד שכל מה שעזרו בעבר הציבור, זה נותן את כל הכוח של ההפצה. וההפצה היא עובדת חזק, אבל צריך את הסיוע. הסיוע שלכם זה על ידי שלוקחים דיסקים, ספרים, הוראת קבע, וזה פועל. צריך לדעת, זה מאוד מאוד עוזר כל פעולה שאתם עושים. רק רוצים להגיד, ברוך השם, בכל הבתי סוהר ועוד אין ספור מקומות, אבל בפרט בבתי סוהר בחודשים האחרונים ממש לוחצים עלינו, תובעים אותנו למה אנחנו לא שולחים להם עוד ועוד דיסקים. זה צריך לדעת, היום הזה, השיעורים הכי חזקים, הכולל הכי חזק זה בבתי סוהר. מי שרוצה להתחזק, שיצטרף לכולל בזה. מתחילים לקבל איזה, מתחילים לקבל מבחוץ. היינו שמה, היינו בזה, היינו בבית סוהר. השיעור האחרון היה לפני חודש בערך, רוצה להגיד לכם,
אתם יודעים באיזה יישוב הדעת, לומדים שם בתורה, לא רצו לו בכלל להפסיק, למדנו כמה שעות. אז הם ממש מתחננים, מבקשים. לכן, על ידי זה שאתם לוקחים דיסקים, ספרים, מי שרוצה יכול לעשות תורת קבע, זה מאוד מאוד עוזר לכל העניין של ההפצה. תבוא על כולם הברכה.